סליחה, ערב טוב לכולם. אני שמח להיות כאן בקהילה המשגשגת הזאת. ואני רוצה להודות לכל מי שהשתתף כאן בארגון של הערב הזה. הדברים התחילו מצורי תמם, שהחל ממחר יתחיל ללמוד אצלנו במחלקה באוניברסיטת בר אילן. ובאוניברסיטת בר אילן נמצא גם אבינועם דר, כנ"ל גם נשיא האוניברסיטה, פרופסור צבן, המנכ״ל, בקיצור, שוהם השתלטה על בר אילן פחות או יותר. בכל אופן, הנוכחות שלי כאן היא בעצם חלק ממשהו שחשבתי עליו שנים רבות, והוא לא להסתגר בגדל השם באוניברסיטה, בקמפוס, ושם לתת את ההרצאות, אלא בדיוק ההפך, לצאת אל הציבור ושם לתת את ההרצאות בקהילות השונות. מהבחינה הזאת בעצם שוהם היא בהחלט מקום ראוי להתחיל בו סדרה של הרצאות לציבור הרחב. בקמפוס זה נקרא תנ"כי פתוח, בו בחרתם בשם מעניין וראוי לסדרה הזאת, כאשר המטרה היא באמת להביא את הידע המדעי מתוך הקמפוס אל הציבור הרחב. הספר שבו אנחנו פותרים את הסדרה הזאת הוא ספר שמואל א'. למעשה, בימי חז"ל לא הייתה בכלל קיימת חלוקה כזאת בין שמואל א' לשמואל ב'. הספר קרוי בכל המקורות בחז"ל פשוט שמואל. החלוקה הזאת נוצרה בתקופה מאוחרת יותר בהשפעת התרגומים העתיקים לצורכי נוחות. גם השם של הספר לא ממש מתאים לתוכנו, שהרי שמואל נעלם לנו בשלב די מוקדם של הספר. ואילו היה צריך לבחור שם אחר שיותר משקף, אז מן הסתם זה היה ספר דוד, ולא ספר שמואל. אבל כנראה שההחלטה של חז"ל לתת את הספר לספר שמואל היא חלק מהקשר רחב יותר, שלפיו כל ספרי הנביאים הראשונים לא רק נכתבו על ידי נביאים, אלא הם בעלי תכנים נבואיים, כמו ההשגחה, תורת הגמול במילים אחרות, ועוד כל מיני רעיונות נבואיים מובהקים. אם אנחנו צריכים לעשות איזשהו מצעד של הספרים המרתקים בתנ״ך כולו, אז ספר בראשית וספר שמואל היו בתחרות רצינית ביותר בין המקומות הראשונים. בכל אופן, ספר שמואל כולל בתוכו את כל החומרים שהופכים סיפור למעניין. אין בו שחור ולבן, יש בו עקרות ואימהות, יש בו שקרים, אהבה ושנאה, מלחמה ושלום, דרמה משפחתית, שינוי של שיטת המשטר, רוצח סדרתי ואולי שם הנאמן ופטריוט, מאבק בין בנים על ירושת הכיסא של אביהם, אבות ובנים שאינם ראויים, תעלומה על מלך צדיק שאינו בונה את בית המקדש ועוד דבר. כל ספר במקרא מעורר שאלות שלא תמיד התשובה עליהן פשוטה. למשל, מיהו המחבר? מתי חובר הספר? מהן המגמות של הספר? מה המבנה שלו? ואגב, שאלת המבנה של הספר היא אחת השאלות היותר מסובכות של ספר שמואל. האם הספר הזה הוא בעד המלוכה או נגד המלוכה? האם הוא בעד דוד או נגד דוד? ספר שמואל גם עבר מהפכים בעולם המחקר. אם עד שנות ה-80 פורסמו אך ורק מחקרים על שאול, דוד, שמואל ודמויות גבריות אחרות, הרי שהחל משנות ה-80 החלו לפתע להיכתב מחקרים על חנה, אביגיל, בת שבע, מיכל ורצפה בת אייל. הדבר הזה קרה בד בבד עם ההתפתחות של הגישה הפמיניסטית בחקר המקרא. לצד העיסוק הספרותי והפרשני בספר, התגבר גם העיסוק ההיסטורי בספר שמואל. התקופה שמתוארת בספר היא בערך בין 1050 ל-970 לפני הספירה. ואז לפתע מתגלית עיר אדירה באזור עמק האלה, חירבת קייפה, שהיא אולי שעריים הנזכרת בספר שמואל. והעיר הזאת מעלה שאלות רבות לגבי הסיפורים, האם באמת הסיפורים על שאול ועל דוד הם משל, או שמא הם משקפים מציאות היסטורית ממשית, כפי שאולי העיר הזאת יכולה ללמד. המחלוקות סביב השאלות ההיסטוריות, היה או לא היה, כנראה לא תסתיים לה במהרה, וטרם נאמרה מילה אחרונה בנושאים האלה. בכל אופן, הסדרה שלפנינו תתמקד בהיבטים הספרותיים והפרשניים, שהם הפורטה של חוקרי בר אילן. ההרצאה הפותחת היא
של דוקטור איילת סיידלר, המפקחת הראשית על הוראת התנ"ך בבתי הספר הממלכתיים דתיים במשרד החינוך. יש למחלקה לתנ"ך גאווה גדולה שחוקרת שבאה מקרבה נבחרה לתפקיד החשוב והמאתגר הזה. אני רוצה להודות לכל המארגנים כאמור, אני מאחל לכולנו סדרה פוריה ומעניינת, ובהמשך נשמע את ההרצאה המרתקת של דוקטור סיידלר. תודה רבה לכולכם.